המשימה הראשונה והעליונה שלנו היא להחזיר הביתה בשלום את אייל, גלעד ונפתלי. עם ישראל כולו מאוחד בתמיכה במשימה הזאת. אנחנו לא מרפים ממנה. כוחות הביטחון פועלים מסביב לשעון, הן בפעילות מודיעינית והן בפעילות מבצעית. אני מתרשם עמוקות מן הדביקות במשימה של חיילי צה"ל, של אנשי השב"כ, של שוטרי משטרת ישראל ושל לוחמי משמר הגבול. אנחנו יודעים היום יותר ממה שידענו לפני ימים אחדים, אבל יש עוד דרך לפנינו וצריך להתאזר בסבלנות וגם באורך רוח. במקביל אנחנו פוגעים בחמאס, ואנשיו הם אלה שחטפו את אנשינו. בשטח פועלים כוחות גדולים, הם עוצרים אנשי חמאס, הם סוגרים מוסדות חמאס, והם מחרימים כספי חמאס. ביממה האחרונה החזרנו לכלא יותר מ-50 אסירים ששוחררו במסגרת השבתו של גלעד שליט. זהו מסר רב עוצמה לכל מי שמבקש לפגוע בנו. ראשי החמאס קראו פעם אחר פעם לחטוף אזרחים ישראלים. זה גוף אחד עם מטרה אחת, להשמיד את מדינת ישראל. אני מצפה מאבו מאזן שיוציא מממשלתו את ארגון הטרור הרצחני הזה. בעת הזאת יש אחדות שורות מרשימה בקרב אזרחי ישראל. כך יאה לעם שנלחם על בניו מול אויב צמא דם. בספר תהילים כתוב, ארדוף אויביי ואשיגם. וכאן, ליד עיר האבות חברון, אני מבטיח לכם שנרדוף את אויבינו ונשיגם. ונעשה הכל כדי להחזיר את הבנים שלנו הביתה.